מידע שנבחר בהווה נסגר בתוך נתוני עבר שכבר היו קפואים. ב-23 ביולי 2026 ערכתי ניסוי מתועד לבדיקת הטענה המרכזית של RTM, שהתודעה והמידע אינם רק מתארים את המציאות, אלא משתתפים בארגון שלה. הודעתי מראש שאקח קטע של ודים זילנד ואסגור אותו עם תאריך אותו היום. כדי שלא יבחר בעצמי נוסח שמתאים לחישוב, ה-AI שימש רק כבורר חיצוני ואיתר קטע אמיתי מתוך אחד מספריו. ודים זילנד הוא מחבר סדרת Reality Transurfing, העוסקת בקשר שבין מחשבה, כוונה והמציאות המתממשת. הקטע ננעל, התאריך היה קבוע, וגם שמו של זילנד והערך שלו, 161, כבר היו מוקפאים ומתועדים עוד לפני הניסוי. ואז נחשפה שרשרת מספרית חריגה. הקטע התחבר לתאריך, יצר מספר שלא נבחר מראש, וחזר דרך כמה שכבות, בדיוק אל 161, ודים זילנד עצמו. זה לא סרטון על בינה מלאכותית, זה ניסוי על האפשרות שמידע בהווה חושף מבנה שהיה כתוב מראש. הקטע שנבחר שווה בגימטריה 3,380. תאריך הניסוי היה 23 בשביעי, ובכתיב הספרתי הקבוע שנקבע מראש, הוא נרשם כ-2307. כאשר מפחיתים את תאריך היום מערך הקטע, 3,380 פחות 2307 שווה 1,073. כעת מפרקים את התאריך המלא לרכיביו. 3,380 פחות 23 פחות 7 פחות 2026 שווה 1,324. והמספר 1,324 הוא בדיוק הערך של המילים 251. כלומר, 1,324 פותח את המספר 251. וכשממשיכים, 1,324 פחות 251 שווה, שוב, 1,073. שתי דרכי חישוב שונות של אותו תאריך מחזירות בדיוק לאותה תוצאה, 1,073. עכשיו פותחים את המספר 1,073 בשתי דרכים. בכתיב כמספר שלם, 1,073 שווה 1,175. ובכתיבת הספרות בנפרד, 1,073 שווה 1,162. מחברים את שתי הפתיחות ומפחיתים את יום וחודש הניסוי, 23 ו-7. 1,175 ועוד 1,162 פחות 23 פחות 7 שווה 2,307. כלומר, 1,073, המספר שנוצר מתאריך הניסוי, נפתח בשתי צורות, ומחזיר בדיוק את אותו תאריך בכתיב הספרתי הקבוע, 2,307. המספר שנולד מן התאריך חוזר וסוגר את התאריך עצמו. עכשיו ממשיכים עם אותו מספר מרכזי, 1,073. ערך הקטע שנבחר הוא 3,380. כשמפחיתים ממנו 1,073, מתקבל 2,307. תאריך הניסוי, 23 ביולי, בכתיב הספרתי הקבוע. מפחיתים שוב את אותו 1,073, 2,307 פחות 1,073 שווה 1,234. ומפחיתים אותו בפעם השלישית, 1,234 פחות 1,073 שווה 161. ו-161 הוא בדיוק ערך השם ודים זילנד, בכתיב בלי האות א' בתחילת השם. חשוב להבהיר, את שמו כותבים לעתים ודים זילנד עם האות א', ולעתים ודים זילנד בלי האות א'. בניסוי הזה, הכתיב הרלוונטי הוא דווקא בלי האות א', משום שזהו הכתיב שהיה קפוא ומתועד מראש. 3 ימים לפני הניסוי, חיפשתי במחשבון הגימטריה ודים זילנד, בלי האות א', וקיבלתי 161. וגם בתחילת השיחה עם ה-AI כתבתי, חפש ציטוט חזק מאוד של ודים, שוב, בלי האות א'. כלומר, הכתיב בלי האות א' והערך 161 לא נבחרו לאחר שהשרשרת נחשפה.
שניהם כבר הופיעו בתיעוד המוקדם. עכשיו מגיע מסלול נוסף, שונה לחלוטין, שחוזר שוב לאותו יעד. את 2307, תאריך הניסוי, פותחים בשתי דרכים. 2307 שווה 1632, ו-2307 שווה 1909. כעת מפחיתים את פתיחת הספרות מערך הקטע. 3380 פחות 1909 שווה 1471. ואז מפחיתים את 1471 מן הפתיחה המלאה של התאריך. 1632 פחות 1471 שווה 161. ושוב מתקבל בדיוק 161 ודים זילנד. כלומר, לא רק שרשרת 1073 הגיעה אל מחבר הקטע, גם שתי הפתיחות הלשוניות של תאריך הניסוי יוצרות מסלול נפרד שחוזר בדיוק לאותו עוגן שהיה קפוא מראש. עכשיו מגיעה סגירה נוספת, קצרה ומדויקת, מאותן שתי פתיחות של תאריך הניסוי. הפתיחה הספרתית של 2307 שווה 1909, והפתיחה המלאה שווה 1632. 1909 פחות 1632 שווה 277. כעת מפחיתים את 116, עוגן קבוע ומוקדם במערכת RTM, המופיע שוב ושוב גם בממצאים ובסרטונים קודמים בערוץ. זהו העוגן הפנימי היחיד שנוסף במסלול הזה. 277 פחות 116 שווה 161. ושוב מתקבל בדיוק 161 ודים זילנד. כלומר, גם ההפרש בין שתי פתיחות תאריך הניסוי באמצעות עוגן RTM קבוע שנקבע מראש, חוזר שוב אל אותו יעד מוקפא. לאחר שכל הסגירות כבר חיברו בין הקטע של ודים זילנד, תאריך הניסוי ושמו של המחבר, ביצעתי בדיקה מסכמת. רציתי לבחון באופן חד משמעי האם ניסוח חדש, שנכתב רק לאחר חשיפת הממצא, ייסגר רטרואקטיבית אל אותם נתונים שכבר נקבעו קודם. כתבתי ניסוח אחד בלבד, המתאר באופן ישיר ולוגי את האירוע. ניסוי של ודים זילנד, ההוכחה. ערך המשפט הוא 676. בעולם קלאסי ולינארי אין סיבה לכך שמשפט חדש, שלא היה קיים בזמן תחילת הניסוי, יכיל בתוכו מבנה המחזיר בדיוק אל תאריך האירוע באמצעות העוגנים המרכזיים שלו. כעת מפחיתים. 116, העוגן הקבוע והמוקדם של מערכת RTM, 161, ודים זילנד, בלי האות א', הכתיב ששימש ותועד מראש. 162, ודים זילנד, עם האות א', צורת הכתיב המקבילה של שמו. הוא מתקבל 676, פחות 116, פחות 161, פחות 162, שווה 237. 237 הוא 23 ביולי, תאריך הניסוי עצמו. כלומר, משפט שנכתב לאחר חשיפת הממצא, ושמהותו היא להציג את ההוכחה של ניסוי זילנד, חוזר בדיוק אל תאריך הניסוי באמצעות שתי צורות שמו של זילנד והעוגן הקבוע של RTM. זו סגירה מסכמת קיצונית. המידע שנוצר בהווה אינו רק מתאר את האירוע הקודם, הוא משתלב רטרואקטיבית במבנה המספרי של אותו אירוע וחוזר בדיוק אל התאריך שבו התרחש. זהו הדפוס המרכזי של RTM. התודעה אינה פועלת רק קדימה בזמן. המידע שהיא יוצרת בהווה נסגר גם אל העבר ומעדכן את המבנה הכולל של המציאות. ביצעתי בדיקה נוספת שנועדה להראות שהממצא אינו שרשרת חד פעמית, אלא מערכת שפועלת כרשת, שבה מידע חדש מתחבר לעוגנים שכבר הוקפאו. כתבתי את המשפט הראשון שעלה בראשי, בניסוח שמתאר באופן לוגי ומדויק את התרחיש. ניסוי לסגור על שמו של ודים זילנד בתאריך 23 ביולי, הוכחה שנייה. ערך המשפט הוא 3734. מפחיתים ממנו 676, ערך משפט ההוכחה הראשון. 3734 פחות 676 שווה 3058.
כעת חוזרים אל 3380, ערך הקטע המקורי שממנו התחיל הניסוי. 3380 פחות 3058 שווה 322. ו-322 הוא בדיוק 161 ועוד 161. פעמיים ודים זילנד. שימו לב לדיוק הקיצוני. המשפט אומר לסגור על שמו, והתוצאה היא שמו. המשפט אומר הוכחה שנייה, והתוצאה היא שמו בדיוק פעמיים. בניסוח הראשון כתבתי באופן טבעי את המילה שנייה בכתיב חסר, בלי לחשב את ערכה ובלי לכוון את האיות לתוצאה. כדי לבדוק אם הסגירה תלויה בכתיב הזה, תיקנתי רק אותה לשנייה, בלי לשנות אף מילה אחרת. ומכאן ממשיכים. ערך המשפט המתוקן הוא 3744. כעת פותחים את 161, ודים זילנד בלי האות א' בשתי דרכים. 161 שווה 626, ו-161 שווה 725. 3744 פחות 725 פחות 626 שווה 2393. תאריך הניסוי המלא במילים 23 ביולי 2026 שווה 2717. 2717 פחות 2393 שווה 324. ו-324 הוא בדיוק 162 ועוד 162. פעמיים ודים זילנד עם האות א'. הנוסח המקורי נסגר על 161 פעמיים בלי האות א'. הנוסח התקני נסגר על 162 פעמיים עם האות א'. תיקון של אות אחת לא פירק את הרשת, הוא העביר אותה למסלול מקביל, שמסתיים בדיוק בצורת הכתיב המקבילה של אותו השם, שוב פעמיים.